נכבד ונחמד. אני נמצא כאן בחנות אושר עד. אתם יושבים בבית, צופים במופע הגדול של כל חי. ואני ממש נהנה פה בינתיים. יש פה פשוט הכל. וופה. אני רוצה לנסות לעשות משהו מטורף הפעם. משהו מטורף שקשור אליכם. בוא איתי, בוא נחפש פה מישהו. בוא נראה איך זה עובד. איך קוראים לך? ינאי. ינאי, נעים להכיר. ינאי, אתה מכיר את השיר בוסי לגני של יונתן שיינפלד? בטח. בוסי... אתה מכיר. אני חושב שזה יכול לעבוד איתך. אתה עוד רגע הולך לשכוח משהו, אוקיי? תסתכל עליי. אחת, שתיים. לפני חצי דקה דיברנו על שיר. איזה שיר דיברנו? נתקע לך בגרון. מה? איזה שיר זה? לא יודע. קשה. תראה על אישהו. מה השיר? באתי לגני. בוסי לגני של יונתן שיינפלד. הוא שכח את השיר. אתם אל תשכחו, כי עכשיו בוסי לגני. יונתן שיינפלד, לך על זה בבקשה. לכל העולם. מני יולנדר, איזה כיף לראות אותו. השיר הבא אני רוצה להקדיש באמת לכל החתנים והקלות. קום מנה עשיוי בשווקים ובאורחי ווס אבקשו איזשהו עבוד נפשי ביקשתי ולא ימצא עושה עקום מנה עשוי ובאורחי שווקים ובאורחי ווס אבקשו אשרות נפשי ביקשתי ולוי ולוי מצוסי מוסי מוסי לגני מוסי לגני עשוי ואוויר אוי בשווקים ובאורחי ווס אבקשו אשעבוד נפשי ביקשתי ולוי ולוי מצוסי עקום מנה עשוי ואוויר בשווקים ובאורחי ווס אבקשו אשעבוד נפשי ביקשתי
אלוהי ואלוהי מצוסי. היי בוסי, בוסי לגני, בוסי לגני, אחי סיכה לו. אבק שוב אחרי סי, אחרי סי, יקלו.